מה אחד לרבי חיים? לרב חיים הקדוש, לרב חיים קנבסקי שליטה. אמר לו רב חיים, רב חיים, רב חיים הקדוש, למה עדיין לא התחתנתי? עדיין לא התחתנתי רבינו. איפה הזיווג? איפה הזיווג? הרב שמואל בא לרב חיים קנבסקי, שאל אותו, תגיד לי איפה הזיווג שלי הרב? אמר לו אל תדאג, אתה תתחתן אבל היא עדיין לא נולדה. תפס את הראש שלו, אמר מה היא עדיין לא נולדה? עשה חשבון, אמר לו תודה, אמר לו ברוכו והצלוחו, הזיווג שלו עדיין לא התחתן. שאלה, בוא נעשה חשבון, הוא בן 35 כזכור לי טוב, תוסיף עוד 18 שנה, כמה? 53. מתאים להתחתן בגיל 53, וזה במקרה הטוב 18 לחופה? וואלה בעייתי, חבל על הזמן, 53. לא, הוא מעריך, היא עדיין לא נולדה, עכשיו היא נולדה, הוא צריך לחכות ל-18 שנה, כי הרב חיים אמר, מה? מה הרב חיים אמר לו? היא עדיין לא נולדה. הוא אמר, יא רבי שמעון, חיכיתי, חיכה כל כך הרבה שנים, עכשיו עוד 18 שנה. לא עובר חודשיים, לא עובר שבועיים, סליחה, בא לרב חיים, אומר לו, הרב תברך אותי, אני עומד להתחתן, סגרתי וורט. לא ברוכו והצלוחו. אחרי שבועיים, כולם באו לרב חיים, וכולם. הרב, אמרת לו שמה היא עוד לא נולדה. איך תושבעים הוא סגר חתונה? משהו, כבר קפיצת הדרך? הרב חיים אולי הוא ממשיך ללמוד, לא מתייחס. הלכו והראו, מה גילו? שאלו את החתן. אמר להם, הייתי בבית בדיכאון, אבל לא הררתי אחריו. זה רב חיים אמר, נגמר. אחרי שבוע הכירו לו גיורת שרק עכשיו מתגיירה. רק עכשיו מתגיירה. אחרי שהתגיירה הכיר אותה, שלא סגרה וורט איתו. וכתוב גר שהתגייר כתינוק שנולד דמה. היא עכשיו נולדה. תראו מה זה רב חיים קנבסקי, שהזכות שלו בתורה שלו תגן על כל עם ישראל, שימשיך להגדיל תורה, השם יאריך ימיו ושנותיו בנעימים, אמן. זה רב חיים.